משה. בוא נראה, אני עושה אני עושה... גרות עלי את הימות, תתגור אותי לצאת לדייט. יאללה, 5 דייט. אני לא יודע, יקבל ממנו, סבא. דוקטור ונגר. אתה לא מרביץ, אתה לא מרביץ. מי אתה ומה זהות שלך? מי אתה? זה הזבל תמר. ים חלש. כאילו שתמיד עכשיו. שומעים אותך מדבר? עכשיו החרבון אצל העולם. תפילו. העולם לא ידע. טימן, אתה גבר או חדירה? אתה גבר או בחורה? אתה גבר או מה? סלטות? טימן, חננה. אז אל תסתכל. תבעט בו, תבעט. לא, ים, תיכנע. מי שאתה ככה למשילה? שבוע הרגל המלכותית. אתה ראוי ואני לא. הרגל. תיכנע, ליאם, תיכנע. אחרי שהוא נכנס בו אתה משחקת. אני אכנע גם אצלי למלך והרגליים שלו. הרגליים המלכותיות. למה אתה נראות כמו סכין? שבון את המפרקת, יא צוות. מה קורה? מפרקת. אמרתי מפרקת, לא תגר. כאן הפקוד דניאל, תודה ושלום. כאן השדרן שלכם ירין משה.